היום בשיבה של פנחס רודף שלום, אח של רינה, פגשתי את הרב גבריאל, הרב של מושב ליד רמלה, שאמר דברי תורה מדהימים. במהלך הדיבור שלו, כשהוא הפסיק, ביקשתי לשאול אותו שאלה, ודיברנו על מעמד האישה ביהדות. היה מאוד מעניין. נדברנו שאני אגיע לבית הכנסת שלו, במושב ליד רמלה, ושם הוא יעשה דרשה על ואהבת לרעך כמוך, ואני אתן את החלק שלי על המימוש של ואהבת לרעך כמוך ביום יום. זכות גדולה היא שפגשתי אותו. יישר כוח.